שבגדנו בתורה ועברנו על המצוות, עם כל זה, עם כל הפוגרומים והצרות והכל, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. עם כל זה. למה? כי הוא אמר, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם, להפר בריתי איתם, נאום השם. קראתי ברית, אני התחייבתי, אז אפילו שאני מאס, ואפילו שאני אגעל במעשיהם, אבל לא עד כדי לחלותם. חיציי קלים, והם אינם קלים. אני אשלח להם חיצים, אני אפגע בעם ישראל, אני אפגע בבנים שלי, בלית ברירה. אני אפגע, החיצים שלי יכלו, אבל הם לא יכלו. אני לא אתן להם לבוא לידי קליה. כמה עמים כבר רצו להשמיד אותנו טוטלית? המן. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונפשים מיום אחד, ב-127 מדינות, ביום אחד. עוד לא הייתה גזירה כזאת בעולם. ביום אחד, והיה בידו. אחשוורוש חתם. אבל עם ישראל הבינו. זהו, כשקלטה אליהם הרעה, כשהם הבינו זהו, הגזירה ויצאו שליחים וכבר הגיעו האגרות לכל המקומות, הבינו, אין פה צבא, אין פה צהל, אין אמריקה, אין אף אחד, אין. אבל הקדוש ברוך הוא עזר, שתה לנו שני צדיקים באותו הדור, מרדכי הצדיק וגולדה הצדיק, ואסתר הצדקת. ושניהם הצילו את עם ישראל. מה הם אמרו? לצום שלושה ימים, לילה ויום. לצום שלושה ימים, לילה ויום. לצום זה עצה ללחם. לצום זה עצה לנצח. לצום זה לחלש. שהאויב יבוא, ייתן לך סתירה וטיפול. איזה מן עצה? לא. מה הם חטאו? שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. רצו להיות ככל הגויים בית ישראל. רצו להיות כמו, כמו היום. רצים להיות כמו המערב, כמו אמריקה. אנחנו אירופה, אנחנו. אנחנו לא רוצים יהדות מקורית, אותנטית, פרימיטיבית, חשוכה. לא. אנחנו רוצים ככל הגויים בית ישראל. אנחנו רוצים כך. על זה באה אז הגזרה הנוראה של המן. נהנו מסעודתו של המן. הסעודה הייתה כשר, בדץ, בדץ של מרדכי. אבל נהנו מהסעודה של אחשוורוש. ישבו עם אנשי המלכות, השרים, המלכים, השדרפנים, כולם. נהנו, צריך בשביל זה לתקן, לצום שלושה ימים ושלושה לילות, להכניע את הלבבות, לחזור בתשובה. הילדים הלכו ובכו, והתפללו לקדוש ברוך הוא, כל הילדים, כל ההורים, ואז הקדוש ברוך הוא בסוויץ' קטן. אותו ראש שנקרא אחשוורוש הסתובב, והוא החליט לחתום מה שלא נעשה מעולם שמלך חוזר בו. זאת בושה שאין כדוגמתה. חותם שמי שגזר את הגזרה להרוג את היהודים הוא יהרג, מי שרצה לתלות מרדכי הוא יתלה, מי שרצה לפגוע בהם ייפגע, וכל אלה שהוא שלח להם להרוג את היהודים נהרגו. ומה נהיה לנו בזה בסוף? בגלל החזרה בתשובה, מה היה לנו? חג פורים שמח, רעשן, אוזני אמן עם פרק לזכר הלכלוך. וליהודים הייתה אורה ושמחה וססון בעיקר. בכל פורים אנחנו מתחפשים ומבסוטים ומשתכרים, יש מצווה להשתכר, עד לא ידע. עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. אתם יודעים מה זה נס? אתם יכולים להבין את זה? אם אחשוורוש לא משנה עכשיו את הגזרה, ומי ששומע את זה מה חושב? חושב זה טבע. מי שקורא את המגילה חושב זה טבע. טבע. אין שם, לא כתוב בכלל, לא מוזכר הקדוש ברוך הוא במגילה. לא מוזכר שום דבר מנס. כלום, הכל טבע. רק לא מבינים שהטבע והשתלשלות האירועים זה הכל בהשגחה מאיתו יתברך. מה היה שם? מה היה שם במגילה? מה כתוב? היה אחשוורוש שיום אחד המן נותן לו עצה להביא את אשתו מעורטלת לפניו ולפני כולם, והחליט המן, אני השתגעתי? אני בת מלאכים, אני אבוא לפניו ככה לפני כולם? היא לא מסכימה. לא מסכימה, הוא מחליט להרוג אותה בעצת המן. מה זה? היא מסרבת? ילמדו כל אנשים במדינה אחר כך להבזות את בעליהן? אז הוא הורג אותה, הורג אותה, אין לו אישה עכשיו, הוא צריך לדאוג לאישה. אז עכשיו צריכים לבחור מכל העולם, מכל המדינות, לבחור אישה שתתאים לו.
בין כל הנשים, את מי לוקחים? מצאו יהודיה אחת, קוראים לה הדסה. הדסה. הדסה הזאת מכל, אני לא יודע כמה היו, לפחות היו מאות אלפים של נשים שעברו את המבחנים. היא נבחרה. בת כמה היא הייתה? בת 75. 75. וכתוב שהיא הייתה ירקרוקת. לא במצב אחי. וזאת, זאת, חשוב, היא. זהו. מלכת היופי שנבחרה על ידי אחשוורוש. והוא מוכן לתת לה עד חצי המלכות. מה היא רוצה? הכל הוא מוכן לתת. מי הדוד שלה? מרדכי היהודי. אשר לא יכרע ולא ישתחווה להמן. כל העולם משתחווים להמן. יש אחד בעולם לא משתחווה להמן. קוראים לו מרדכי. לא משתחווה. אז מה? הוא יהרוג את מרדכי? קטן עליו. את כל העם שלו. אם הוא... לא. כל היהודים אני הורג. יוצא את הגזרה. אבל הקדוש ברוך הוא מכין... תרופה למכה. ויום אחד הולך מרדכי, והוא מסתובב בשער המלך, דואג ככה לשלומם של היהודים, והוא שומע שניים חורשים מזימה להרוג את אחשוורוש בקטן ותרש. והוא הולך ואומר, אומר לאחשוורוש, תשמע, רצו לרצוח אותך שני האנשים האלה. ואז אחשוורוש מבקש שיכתבו את זה בספר דברי הימים, וזה נכתב, שלום, נגמר הסיפור. אחשוורוש ניצל. כשהייתה גזרה כבר של המן, וכשכבר הוא החליט להרוג את כל היהודים, כשצריך להגיע עת הישועה, מה קורה? הקדוש ברוך הוא מסדר נדודי שינה לאחשוורוש. הוא קם בלילה, הוא לא אומר תפתחו ערוץ 2, ערוץ 3, הוא אומר תביאו לי את ספר דברי הימים. מה קרה? עכשיו לומדים היסטוריה באמצע הלילה? מביאים לו את ספר דברי הימים. איפה נפתח לו הדף? במעשה שמרדכי הציל את חייו. על הבוקר, כשהמן בא אליו עם כל הרעיונות הטובים נגד היהודים, שואל אותו אחשוורוש, תגיד לי, מה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? מה חושב המן? יש עוד מישהו שמגיע לו יותר יקר וכבוד ממני? אומר ילביש אותו לבוש מלכות ויתן לו סוס ויקח אותו ויקחו אותו באמצע רחוב ויגידו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. אמר לו מותק שלי, קח את מרדכי, תעשה לו את כל זה, שים אותו על הסוס, קח אותו, תוביל אותו, תצעק בקול, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. איזה פדיחות, איזה עונש. והוא הולך ועושה את כל זה, וככה מתגלגל, שאחר כך בא מישהו ואומר, הנה יש עץ שהוא הכין למרדכי, זה שהציל את המלך. ואז אומרים לתלות אותו על העץ, ואז תופסים אותו על חם, שהוא מתנפל על מיטתה של אסתר לבקש על חייו. אז אגם לכבוש את המלכה, בבית אתה רוצה? עוד יותר מתחמם עליו אחשוורוש, ואחר כך תולים אותו והיהודים ניצולים. אם לא היה קורה מקרה אחד מכל המקרים האלה, היה פה היום העם היהודי? היינו בג'בוטינסקי? לא היינו. מקרה אחד, אם לא היה מסתובב לפי הסבב שצריך בשלשלת האירועים עד להצלה הגמורה של עם ישראל, לא היה עם ישראל. זה סיפור אחד מההיסטוריה היהודית. 3,300 שנה רצופים, כך השגחה פרטית על העם הזה. גם ערפת, גם ערפת הוא חלק משרשרת האירועים שבא על ישראל לפי מעשיהם. אבל תדעו לכם, כל מי שיצר על עם ישראל, סופו שהוא גרם לגאולתם.